האלה כבר הודיעו שכמה שיותר צריכים להסתגר, להיות עם עצמנו בבידוד, צריך לדעת לנצל את הזמנים האלה לרוממות ולא חלילה להתכווצות, להתכנסות ולאחדים ולחצים. הדוגמה הגדולה שיש לנו, רבי שמעון בר יוחאי. 13 שנה היה במערה. כרומאים רצו להרוג אותו, אז הוא הסתתר במערה שם. כשחמיב רבי פנחס בן יאיר ראה אותו אחרי שהוא יצא, לקח אותו לבית המרחץ, רחץ את בשרו, וראה את כל העור שלו סדוק, והיו עיניו זולגות דמעות, אמר לו, אוי לי שראיתיך בכך. אמר לו רבי שמעון, אשריך שראיתני בכך. שאלמלא ראיתני בכך, לא מצאת בכך. לפני שהוא נכנס, רבי פנחס היה גדול ממנו בתורה. אחרי שיצא מהמערה, הוא נעשה גדול, ורבי פנחס היה שואל אותו את כל הספקות שלו, הגיע לגדולה. אם היינו שואלים את רבי שמעון בר יוחאי לפני שהוא נכנס למערה, האם כבודו רוצה להיכנס למערה, להיות שם 13 שנה, לאכול רק חרובים ולשתות מים מהמעיין, היה עונה ודאי שלא, אני צריך עוד בבית, עם המשפחה. אבל נאלץ להיות שם בבידוד. היו לו שתי אפשרויות. או להתכנס בתוך עצמו, ולרטון ולכעוס כל היום למה זה קורה לי, ויש אפשרות שנייה למנף את המצב הזה, לנצל את הזמן. כשאדם נמצא בבית ופחות יוצא לעבודה, הילדים נמצאים, צריך לנצל את הזמן הזה לרוממות רוחנית, להעשיר את עצמו בידע. אם יש לו בבית ספרי קודש, שיפתח וילמד הלכות, מוסר, הנהגה, אין לו, ימלא מאגר. בעיקר לדעת הלכות, אדם שלא יודע הלכות, כתוב לא עם הארץ חסיד. הוא אומר לקדוש ברוך הוא, אני רוצה לעשות את רצונך, אני רוצה לשמור שבת, אבל כל שבת הוא נכשל בהרבה דברים, כי הוא לא יודע מה מותר ומה אסור. ויש גם דברים הפוכים, כמה פעמים ראיתי, אנשים חשבו שזה אסור, כשלמדו את ההלכה, ראו שמותר. שיהיה לאדם ידע הלכתי, ספרי מוסר, חובות הלבבות, איזה עומק יש בספר הזה, שמסדר לאדם את המחשבות, את השאלות, את התהיות, ספרי אמונה. ספרים של עבודת המידות, מי שבדרגה של ללמוד גמרא, ילמד גמרא. יש באתר הידברות הרצאה שנקראת מבוא לתלמוד, שאפשר, מי שלא למד תלמוד יכול להתחיל דרך ההרצאה הזו, אחר כך יראה מסכת ברכות, דף ב', דף ג', דף ד', והיו כמה צעירים שאמרו לי שלא ידעו ללמוד גמרא, התחילו בזה, והיום ברוך השם הם כבר כל יום דף יומי. אבל לנצל את הזמן, לא להיכנס להתכנסות, לעצבות, לנצל את הזמן לשירים ביחד, יש שירי רגש שאדם מתחבר לבורא עולם, יש שירי שמחה, פעילות גופנית, שזה דבר שהוא טוב, גם לחימום של הגוף, גם נותן שמחה, גם נותן רעננות. הכל בחוכמה, בתבונה, לעשות את הדברים בצורה נכונה, באיזון נכון, וכך האדם יראה שהוא מנצל את התקופה הזו לחוסן, לחוזק, ולא לבחור בצד ההפוך, לרטון ולהתעצב ולהיכנס לפחדים ולחרדות, שגם בעתיד כל התמודדות שתהיה לו בחיים, כל התמודדות שתהיה לילדים שלו, אבל הוא חישל את עצמו. כמה שהניסיון יותר גדול, יותר קשה, כך האדם יכול לחשל את עצמו לצאת לחיים בצורה הרבה יותר בריאה, הרבה יותר איתנה. השם מזכנו שנזכה יחד לעלות ולהתחזק עם כל בית ישראל, שהשם ישמור את כולם, וכן חיילי ישראל בכל מקום שהם, בבריאות איתנה, פרנסה טובה ושפע גדול, אמן ואמן.